חבר שלי אמר לי, שמע, בשבע ימים יש מודעה בסוף, כן, בית ספר משחק בחולון. ואז פה עצה לי איזה פקידה מאוד נחמדה חנה. תבוא, תבכן, איזה יופי, ובאתי. כל יום באים לסטודיו ולא יודעים כאילו, הלימודים הם חוויה, אתה לא יודע מה אתה תעשה היום בדיוק, איך זה יצא, האדרנלין, פועל שעות נוספות, המרקם וההרכב בין האנשים בקבוצה יוצר איזה מערכת יחסים מאוד מפרה וכיפית שאני חושב שאין במקומות אחרים באקדמיה שזה לבוא בשביל ללמוד. את אומרת להכיר את עצמך, כל מיני סיטואציות שאת מכירה את מצבים, ובכלל, להכיר את עצמך בפנים ובחוץ, ולהכיר את עצמך בכל מיני מצבים עם אנשים אחרים. בלי קשר לזה, את לומדת כל כך מהדברים שקשורים למשחק, שיש לך כלים. עבודה עם גוף, עבודה עם הכל, עבודה עם טקסט. זה מעניין. אבל אני חושב שבשבילי יהיה מעניין לראות את התהליך ואת התוצאה. שהתהליך הוא לא פחות חשוב, הוא הכי יותר חשוב.